אבא! מה אתה עושה? אני ספיידרמן. אתה מה? ספיידרמן. ארידור, ספיידרמן לא קיים. אבא שלך לא קיים. מה? ספיידרמן. טוב, למה אתה חושב שאתה ספיידרמן? כי נשך אותי עכביש. נשך אותך עכביש? כן, ובהתחלה חשבתי שזה סתם עכביש, אבל פתאום התחילו לי סחרחורות וכאב בטן, והתחלתי להקיא והייתי ממש חלש. ארידור, אני חושב שהעכביש היה ארסי. לא באמת, אבא, מה אנחנו חיים בנתניה? מה? אנחנו חיים במזכרת בתיה, אין פה שום דבר ארסי. ארסי, ארידור, עם א', לא אר. רוצה לראות אותי מטפס על קיר? ארידור, אתה לא יכול לטפס על קירות, אתה לא ספיידרמן, אני חושב שאתה ממש חולה. אוקיי, זה לא תמיד עובד, אבל תן לי לנסות עוד פעם. ארידור, אתה לא יכול לטפס על... כמעט. אוקיי, אני לא יודע אם זה הכביש או אתה, אבל אני בכל זאת מתקשר לרופא. 5 דקות לאחר מכן. הבנתי, תודה, אני עכשיו אומר לו. ארידור, דיברתי עם הרופא. אוהי, אבא. איך הגעת לשם?